את מרן הרב קוק שלל עם רומין בשנת תפשין אין עד תפריש סדיה לפני תפריש סדיה 96 שנה מה? 86 שנה יש לדון משלושה צדדים א' מצד אישיותו ב' מצד שיטתו ג' מצד חידושו קודם מצד ונכתבו על זה מאות או אולי אלפי מאמרים אבל כמובן רק אחד יכול לענות על השאלות האלה זה רבינו הרב צבי יהודה שכתב שלושה מאמרים בנושאים האלה הנושא הראשון הוא אישיותו לא רשימה של דברים כמו שאמר אותו פילוסוף יווני לתלמידו תגדיר לי מה זה יופי יופי יש נוף יפה יש אגרטל יפה בכל עונה אתה מזכיר לי סיפור עם המשרתת שפילה קד ושברה אותו אז האדונית אמרה לה למה עשית מאחד הרבה אותו דבר פה רב קוק הוא אחד ואתה מפרק אותו בתחום כתב הרב צבי יהודה את החוברת נפש הראייה נסביר את הנפש שלו והוא מגדיר בשתי מילים שם אחת אהבת השם או אמונה בשם אהבה מקף אמונה אמונה בשם זה דבקות בשם זה קישור לשם זה להיבלה בשם זה להשתאווה בשם ולכן זה אהבת השם לכן זה דבקות בשם דבקות עצומה אהבה בוערת שאי אפשר לתאר הוא כותב אני כל כך מתגעגע זה שורף אותי לומר שם השם באותיותיו אבל אסור פעם היה ברחובות לבקר את המושבה החקלאית אמר הנה אני מתפלל מנחה אני מת אני נסחף מאהבת השם אז הוא הסתובב במושבות שאל חקלאות ארץ ישראל להשקיט את הלהבות ומי אהבה אמונה של השם זורמת אהבה אמונה שכל מה שבא מהשם מסילת ישרים מי שאוהב מישהו הוא אוהב את בנו ולכן מזה זורמת אהבת התורה אהבה אמונה ומזה זורמת אהבה אמונה של עם ישראל ומזה זורמת אהבה אמונה בארץ ישראל כי ארץ ישראל זורמת מעם ישראל. עם ישראל לא יכול
לארץ ישראל. זה האישיות שלו. כמובן, האישיות שלו מחוברת לשאלה השנייה, מה השיטה שלו? זה בספר אור לנתיבתי, מאמר התורה הגואלת. שתי מילים, התורה הגואלת. התורה הגואלת מתחלקת לשלושה חלקים. קודם כל, התורה. השיטה שלו זה תורה. ללמוד תורה, לקיים תורה, לרומם תורה, באומה, שזה המפתח לכל ההצלחות, לכל העושר, לכל הקדושה, לכל התורה. התורה. אחר כך, הגואלת. להכיר שהדור הזה הוא דור של גאולה. עם ישראל קם לתחייה, כולנו יודעים שיש בעיות, לא הכל חלק, הכל ידוע. ובכל זאת, זה דור של גאולה. זה דור נגוע, במאמר אחר כותב רבי נחמן סודה, וראה הכהן וטיהר את הנגע. זה לא אומר שמותר לעשות עבירות, זה אומר שעל אף הנגעים זה דור התחייה. דבר שלישי, התורה הגואלת. כלומר, התורה שמתגלה לעת גאולה, התורה שצריכה להאיר לנו את אופק הגאולה. כי 2000 שנה לא הייתה גאולה, ועכשיו יש גאולה. אז שכחנו איך עושים גאולה, איך עושים תחיית האומה בארצה, איך מנהלים מדינה, איך כבר לא יודעים. זה התורה הגואלת. אמרתי, מורכב משלושה חלקים, אבל בעצם זה דבר אחד. התורה הגואלת, תורה, גאולה, תורה גואלת. התורה הגואלת זה לא במקום התורה של כל הדורות, ודאי שלא. אבל פה נוגעים בשאלה השלישית. מאיפה הרב קוק הוציא את זה? אם זה נשכח 2000 שנה ולא עסקו בזה. מה שלא עוסקים לא כתוב. כשרות עוסקים הרבה. אז יש מלא ספרים עצומים על כשרות. דיני ממונות לא עסקו הרבה. עיין פטרי תשובה, חושן משפט, תשובות על דיני ממונות, דק, אין הרבה. ולא עסקו במלכות, במלחמה. מאיפה הרב קוק הוציא את זה? מסתרי תורה. על סף החורבן בא רבי שמעון בר יוחאי ורשם את התורה הגואלת בספר הזוהר. למה הסתיר? כי זה לא עומד על הפרק. לומדים דברים שלא עומדים על הפרק, יוצאים מבולבלים. ילד ילמד מה זה נישואין, יצא מבולבל. זה עוד לא הזמן. לכן זה הוסתר. ורק יחידים, רבי שמעון בר יוחאי, האריז"ל, אבל אם לא, זה לא יתגלה.
בא הרב קוק, כבר בסוף מלאך אידאות, אמר, הגיע הזמן, עכשיו, now, go. עכשיו חייבים לגלות את התורה הגואלת. כי עכשיו זה גאולה. עכשיו זה לפני 100 שנה. זה התחיל הרבה לפני הרב קוק. זה השיטה שלו, התורה הגואלת. ג' זה נראה חדש. חדש, פתגם ידוע שהחתם סופר, חדש אסור מן התורה. זה המאמר, תשובה ובירור דברים. ארוך, ארוך, ארוך. תשובה לרב סופר, צאצא של החתם סופר, שהיה שכן, התפלל בישיבת מרכז הרב, והעריך מאוד, ואמר לרב סיודה, התלמידים שלך, הם ירא שמיים, באמת. והוא שאל את הרב סיודה, מה זה המצאות של הרב קוק, שלא היו ולא נבראו? המאמר הזה מודפס בספר להלכות ציבור חלק ג' או ד' בהוצאה המקבילה, להלכות ציבור, כן, להלכות ציבור. מאמר ארוך מאוד, והוא אומר שהרב קוק, החידוש הוא חידוש רגיל. כמובן הוא גם מקשה עליו קושיות, מה, יש רבנים לא חושבים כמוך, כמוהו, קושיות ידוע. יש מאמר של הרב קוק במאמר הראייה, לגבי שבת המועדים, הזמנים, שבועות, חדש. חדש, אסור מן התורה. אבל יש אפשרות להתיר את החדש. הרי אוכלים אותו בסוף. הקורבן, העומר, מתיר את החדש. אז יש רעיונות חדשים. רפורמי, מקולקל. אבל אפשר להתיר את החדש. איך מתירים את החדש? מוכיחים שהוא מחובר לישן, צומח מן הישן, נובע מן הישן. דווקא דיברנו על זה ביום שני, בצהריים. הישן, החדש, שגנוז בישן. כל מה שהרב קוק אומר, זה ישן. אבל זה ישן שנשכח. כמו בתורה במסכת מגילה, שכחום וחזרום ויזדום. מן צפח. חמש אותיות שיש הבדל באמצע מילה או בסוף מילה, מם סופית. מן, מם, נון, צדי, פה, חף. אותיות מנצפח. זה פלא, כן? כל האותיות זה אותו דבר, וזה שונה. למה? מסיני. מה? למה? זה לא הנושא. אבל זה נשכח. כבר לא ידעו מה מנצפח, מה לא, מה כן. חזרום ויסטו. אותו דבר הרב. הוא לא חידש דבר שלא היה. הוא להחזיר את הישן שנשכח. זה המאמר ארוך. כלומר, אין פה איזה שינוי לעומת מה שהיה פעם,
כל מה שהיה נשאר, ועוד יותר. מה שנשכח, בגלל שלצערנו לא עסקנו בזה. לא יכולנו. גם אסור היה לעסוק בזה. אסור היה לומר לאומיות. אחרת, אנחנו גרים בגרמניה, ונטפח לאומיות גרמנית. טירוף, לא. לא לדבר על לאומיות, לא לדבר על כל הדברים האלה. עוד לא הגיע הזמן. גנוז. חכמים רצו לגנוז ספר קהלת. מה? חכמים יעיזו לגנוז ספר שכתב שלמה המלך? מה זה? אין היה שבת למד בערב? לא לזרוק אותו. לגנוז. עוד לא הגיע הזמן. שמים בגניזה, יגיע הזמן, נוציא. בסוף תרצו, ישאירו ספר קהלת. אבל רבי שמעון בר יוחאי הוא גנז. כמובן, ספר הזוהר זה כתוב ברמזים או בסודות. אבל שם התורה גואלת. בזוהר, באריזל, בחוברת לשושה ואלול, אומר הרב קוק, הרב ציודה מביא, אין מילה, משפט אחד שלי, שאין מקורו בדברי אריזל. אז אולי נלמד אריזל כדי להבין את הרב קוק? נלמד את הרב קוק כדי להבין את אריזל. אם הרב קוק לא הדפיס אריזל, אלא הסביר לנו במילים שלו, אז אתה רוצה עכשיו לגלגל אחורנית את האורות? אם כן, אין חידוש. הכל ישן. ישן שנשכח. בתגרת יד המציאות הקשה. וכמובן, זה לא קל לזכור ישן. יש בני זוג רבים, בסוף הם ברוגז. לא. לזכור את הישן. לזכור איך היה תחת החופה. תמונה של אשתי תחת החופה. אסור לכם להסתכל. פעם היה צריך לחשוב על אשתו תחת החופה. עכשיו לא צריך. כל פעם, כל זמן שלא מטלפנים אליי, אשתי פה. מטלפנים אליי, טיפשים, מחקתם את אשתי. אל תטלפנו. חצופים. אז לכן, זה לא קל להחזיר את הישן, אבל זה אפשר. אז אנחנו מבינים, התורה גואלת, איך היא משתלבת בישן, חלק ב', חלק שני, שישי, בחלק הראשון, האישיות של הרב קוק, הדביקות העצומה, הדביקות בשם ובכל התורה ובכל עם ישראל, ובכל ארץ ישראל, זה ההכשרה הפנימית ללמוד את התורה הגואלת. בלי אישיות כזאת אי אפשר. הבנו שלושה חלקים עיקריים. אשרינו שזכינו. כמובן זה לא ביום אחד מבינים, לוקח הרבה זמן. בזמן הרב קוק בישיבת מרכז הרב לא הבינו מה שהוא מדבר. סינית. חוץ כמובן מהרב ציודה והרב חרלף והנזיר ועוד, הרב נריה, לא הבין. ישיבת כפר הרואה, בוגרים י"ב, חיפשו ישיבה גבוהה. חבר'ה רציניים. אבל כל הישיבות הגבוהות חרדיות. אמרו, נייסד ישיבה בירושלים.
אמר, שאלו את הרב צבי, אמר לו, לא. ישיבת מרכז הרב. אבל ישיבת מרכז הרב יש כאלה זקנים, שהם לא... סגר ישיבת מרכז הרב לשתיים, מי שמכיר את הבניין הראשון, יש בית הכנסת, סוגרים את הדלת, יש חדר. הישנים שם, חדשים פה, לא לדבר. לא לדבר. בחדשים שבאו מישיבת כפר הרואה, אני לא יודע מי... רבנים זקנים שלנו, הם היו המחזור הראשון שהבין מה שהרב קוק. לא היו למדנים גדולים, ודאי, ודאי. ישיבה תיכונית, לא גדולי הדור, אבל הבינו מה שהוא אומר. אבל גם זה לקח הרבה זמן. כשהייתי תלמיד ישיבת מרכז הרב, הרב ציודה נכנס לאולם, לא יודע, לפני ראש השנה לדבר, כולם יצאו. אז הוא אמר, אני אעשה, אני חדר קטן. יום שישי בבוקר נתן שיעור על התריה בספרייה, נכנסתי לשיעור, שלושה אנשים, הרב יעקב לבנון, עוד אחד שחר תימי ואני, ולא הבנתי כלום, אבל רשמתי, אחר כך הבנתי מה שרשמתי, פטנט, נרשום. לוקח זמן. זה לא ביום אחד שרעיונות כובשים את העולם. אשרינו שזכינו להיות תלמידים של הרב קוק, תלמידים של הרב ציודה. יש עוד הרבה תלמידי חכמים גדולים ורבנים גדולים, כולם קדושים, אבל זה העבודה שלנו. עד כאן. נקווה לסיים.